היי. טוב. התחלנו? התחלנו. טוב. בואו נראה. וגם פה. מי שאיתי מוזמנת להגיד היי, אני יודעת שאני איתי בכמה דקות איחור. מעולה. אז אני אשמח שתגידו שלום לעדי. יש, אני רואה את התגובות שלכם. איזה כיף. אני שומעת קולות מסביב של חשש ממתקפה. מתקפת טילים הכוונה. אז מהר לפני השידור רק וידאתי שהממ"ד שלנו מוכן ושהילדים בהאזנה, כדי שכן, חזרתי הביתה, תודה לאל. אז רגע לפני השידור וידאתי שהממ"ד מוכן, שהילדים מוכנים, שאנחנו ערוכים למתקפת טילים. ועכשיו שאנחנו ערוכים למתקפת טילים, אפשר לדבר כאילו אין מלחמה מזעזעת בחוץ. רגע. סליחה. שלום, ערב נעים ושקט. אני הולכת לעשות משהו שלא עשיתי את זה מעולם. אני גרה בתל אביב. חזרנו מיומיים בחצבה, בבית הוריי. אני הולכת לעשות משהו שלא עשיתי מעולם. ולהקדיש את השידור הזה לאיש יקר שנפטר אתמול בלילה. ולאיש הזה קוראים לצי. אני קוראת לו לצי. יש אנשים שקראו לו אריה. לצי נפטר בגיל 101 וחודשיים. והוא הדוד של אמא שלי. הדוד האחרון, האח הקטן משבט אחי משפחת שחר, שזו המשפחה של אמא שלי. הוא האח הקטן של סבא שלי. הוא נפטר הלילה בסביבה טובה. מוקף אהבה ואוהבים ואהובים ושירה ושמחה וריקודים, כמו שכל אחד צריך לעבור מן העולם. אז בעוד המשפחה שלי מסיימים עכשיו הלוויה שנבצר ממני להיות בה ויושבים שבעה, אני איתכן, ואני פשוט רוצה שנייה לעצור ולספר לכם שהיום הלילה עבר מן העולם אדם מדהים ומלא בשמחה ובאור ובאהבה. ואני באמת, מישהי שאלה אותי לפני כמה זמן, אני לא זוכרת אם זה היה בקבוצה הזו או בקבוצה המעורבת, שאם אתן עוד לא שם תלכו לשם, של חיים בכנות רדיקלית, מה אני עושה כדי לשמור על אופטימיות. אגב, מלחמות וזה. והתוודעתי זו שאלה שגורמת לי קצת לזוע באי נוחות. כי אני לא שומרת על אופטימיות, אני פשוט אופטימית. אני נולדתי עם שמחה מובנית בגוף, ואמונה בטוב שמובנית בגוף, וראיית הטוב שמובנית ממש בתוך ה-DNA שלי. וה-DNA הזה מגיע בעיקר מהצד של אמא שלי,
נכון, מיכל, את שאלת את זה. ה-DNA הזה מגיע מסבא שלי ומהמשפחה שלו, שעברו את השואה, והיו במחנות, והיו on the run, ואיבדו את ההורים שלהם, ואיבדו את האחים הקטנים שלהם. והם פשוט עלו אחרי מלחמת העולם השנייה ארצה, והקימו פה משפחה ענפה. משפחה שיש בה שמאלנים קיצוניים, כמו אחי הגדול, שהוא לוחם צה"ל שזנח את נשקו ומתנגד וטטטה, והחברים הכי טובים שלו הם פלסטינים שגם זנחו את נשקם, ויש שם אנשים מקריית ארבע, מתנחלים שככה מאמינים בליישב את חברון ודוסי מירושלים, והמונוגמית שיוצאת ושוכבת עם 2 גברים. זו המשפחה שלנו, זה ממש רק בנגיעה, אוקיי? ואחרון הדור של המשפחה הזו עבר מן העולם אתמול בלילה, ובא לי להגיד לו שנייה תודה, ובא לי לעשות לו כבוד פה מולכן על כל הטוב והמיטיב שהאיש הזה והאחים שלו, שביניהם סבא שלי, הביאו לעולם. זהו. אז אני מקדישה לו את הרגע הזה ותודה לו על האופטימיות שמאפשרת לי לעלות ביום כזה, לעשות לייב, כי החיים הרבה יותר חשובים מכל דבר אחר. הייתי צריכה לתת לזה מקום. תודה שנתתם לי לתת לזה מקום. אוקיי. רגע. טוב. בואו נדבר על העשייה שלנו בעולם. בואו נדבר, אחרי שדיברנו על הטוב שלאצי הביא לעולם, בואו נדבר על הטוב שאנחנו מביאות לעולם. תראו, אני מדברת פה הרבה גם בקבוצה שלנו וגם במועדון, באתגרים שלי, בפוסטים שלי, בחיים שלי, בשיחות קפה ובשיחות קרית עם האהובים שלי לפני השינה. אני מדברת הרבה על המעצורים שלנו. אני מזהה גם אצלי וגם אצל הלקוחות שלי וגם אצלכם בשיחות פה בקבוצה את המקום של הלופ, של אני יודעת מה אני צריכה לעשות, אני יודעת מה יגרום לי הרבה פעמים, אוקיי? לפעמים אנחנו לא יודעות מה אנחנו צריכות לעשות, והרבה פעמים אני מרגישה ואני כבר אומרת, אני עוד פשוט קצת עוד בהלוויה, אז אני רגע אברבר קצת, ואז אני מבטיחה להיות איתך. אני פשוט צריכה לדבר רגע עד שאני הופכת להיות רעותה, אז קבלו אותי בהבנה. טוב, תודה. הרבה פעמים אנחנו יודעות מה אנחנו צריכות לעשות, או אנחנו לא יודעות, אבל אם אני באמת אשאל, אז אנחנו יודעות מה אנחנו צריכות לעשות. או שאנחנו חושבות, שאנחנו מרגישות שאנחנו יודעות, שכאילו התשובה כאילו מול העיניים כזה, ואנחנו לא מצליחות להגיע אליה. אנחנו לא מצליחות להבין מה עוצר אותנו, או שפיצחנו, אנחנו מרגישות שפיצחנו את כל המעצורים, אבל בעצם אנחנו מרגישות שכאילו אנחנו תקועות באיזה לופ כזה של, זה יכול להיות תקרת זכוכית של סכום מסוים, וזה יכול להיות תקרת זכוכית של דפוס מסוים בחיים, וזה יכול להיות באמת איזשהו, פשוט התחושה הזאת שאנחנו כאילו סגורות בתוך איזשהו מרחב פעולה, או מרחב תנועה בעסק שלנו, בכסף שלנו, בהכנסות שלנו, ואנחנו לא מצליחות לפצח אותו. אז זה יכול להיות להיתקע לא יודעת מה, ל-20,000 שקל בחודש, ולא להצליח לעבור ל-30. היו אצלי לפני כמה זמן 2 יזמיות שיש להם חברת הייטק, לפני כמה זמן, בתחילת השבוע, שבאו להתייעץ איתי שהן תקועות במחזור של 7 מיליון, והן לא מצליחות להגיע ל10, אוקיי? רגע, אני בדיוק חושבת על זה שמרגישה שפיצחתי את כל המעצורים, ואז מסתכלת על מה שעושות עצמאיות בתחום שלי או תחום אחר, וזה נראה לי כמו עולם ומלואו. שכל המוצרים הדיגיטליים, האתר, הנוכחות, הדיבור מטורף, וזה פתאום מפחיד אותי לרגע, אבל אז בוחרת לעשות צעד. מעולה. מעולה, אז נכון, הרבה פעמים, גם, אני חושבת שבאמת הרבה פעמים, ואני מאוד אוהבת את זה שהבאת את זה, שככה את מסתכלת על זה.
כעל, כלומר, מישהי אחרת הייתה יכולה להגיד, אני מסתכלת על אחרות, ואז אני כזה, אוף, טוב, אני בחיים לא אהיה שם, ואנחנו מתמלאות באיזושהי קנאה שהיא בעצמה הופכת להיות מעצור, אז אני שמחה לשמוע שאת ממנפת את זה, ממנפת את ההשראה שאת מקבלת מאחרות, ובאמת להגיד שאני מוצאת המון פעמים, וזה לא משנה, אם עלו פה בין ה6 מיליון ל10 מיליון, אם עלו פה בין ה5,000 ל10,000, אם עלו פה בין ה20 ל50, זה בכלל לא משנה באיזה סקלות אנחנו מדברות מבחינה כלכלית, אוקיי? מבחינת מספרים. אני מרגישה שהרבה פעמים, במיוחד נשים שהן כבר מוכשרות, נשים שכבר יודעות את העבודה שלהן, נשים שיודעות לשווק, נשים שיודעות לעשות כסף, דווקא שם אני רואה את זה הכי הרבה, של אני כבר יודעת לעשות את הגדילה הזאת, אני יודעת לעשות את הקפיצות האלה, אני יודעת לעשות את ההכנסות האלה, אני יודעת להגדיל, איך מישהי אמרה לי, אני יודעת לעשות את עוד 25, עוד 25, עוד 25, עוד 25, ואז בדיוק קורה משהו. מלחמה, קורונה, מישהו חולה, אצלי הבן שלי שבר רב חשבו את עצם הבריח בדיוק כשהתחלתי ככה להתחמם, וקורה משהו ונעצר. ומה שאני רוצה להראות לכם היום, זה בעצם את הטריק שלי לשימוש באנרגיה של הכסף לפני שעשיתי את הכסף, ואיך להשתמש באנרגיה של הכסף קצת כמו, אני מחפשת כבר כל היום את הדימוי לזה, זה לא בדיוק הכפתור של הווליום, אלא בתור המפתח, אוקיי? או נקרא לזה הקוד הקוונטי. שמה זה הקוד הקוונטי? למה אני קוראת הקוד הקוונטי? הקוד הקוונטי זה הקידוד. הדבר הזה האחד, הקוד, המספר, הצירוף, שבזכותו אני אעשה את הקפיצה הקוונטית, שאז ייפתחו לי הצ'קרות, שאז פתאום הדלתות ייפתחו בפניי, שאז התובנות הנכונות יגיעו, והפעולות הנכונות יגיעו, ההנאות הנכונות יגיעו, אוקיי? שנייה, תקוע לי קצת עצב בגרון. ומה שאני הולכת ללמד אתכם עכשיו הוא מאוד מאוד פשוט. אני ממליצה או לקחת מחברת, או להשתתף פה בתגובות. ואני כבר אומרת אוקיי, בואו, אני אתחיל מהסוף, אוקיי? בסוף השיעור הזה אני הולכת לדבר הרבה על מועדון אקספוננציאל. למה אני חושבת שכבר בחודשיים הראשונים שלו, המועדון נפתח לפני חודשיים, למה אני חושבת שכבר בחודשיים הראשונים הרבה מהמשתתפות שם עשו כבר קפיצות קוונטיות וחוות קפיצות קוונטיות. למה אני חושבת שהוא הולך לעשות אפילו קפיצות יותר גדולות עבור מי שנמצאת שם עכשיו ומי שתצטרף עד היום בלילה. אז אני הולכת לדבר על המועדון, אני הולכת לדבר על המחירים של המועדון, אני הולכת לשתף אתכם על מחשבה שאפילו את הצוות שלי עוד לא שיתפתי לגבי ההמשך של המועדון, כי היא נולדה היום ועוד לא הספקתי לדבר איתן. היי צוות שלי, כדאי לכם לרשום, אל תהרגו אותי. ואני הולכת לדבר באופן כללי על הקונספט הזה באמת של להקדיש זמן אמיתי ואנרגיה ומקום ביומן שלנו לעבודה תודעתית ולמה זה חשוב, זה בסוף. מה שהולך לקרות בהתחלה של השידור הזה, זה אני הולכת ללמד אתכם ממש שיעור פרקטי בקפיצות קוונטיות, במה שמאפשר קפיצות קוונטיות. אני רוצה שאתן תצאו מהשיעור הזה, ואתן בצורה שאתן יכולות להשתמש במה שלימדתי אתכן, בלי להירשם לשום דבר שאני אלמד אי פעם בתשלום. אוקיי? זו המטרה שלי. אני צריכה אבל להבין מה מציק לי. עשיתי קצת והתחלתי תהליך מול הרשם המסחרי, שילמתי כי אני מאמינה בעצמי ובעסק שלי שיהיה משהו לא מהעולם הזה. מדהים, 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 מדהים. מעולה. טוב, גם אצלי הצלחתי להרים קורסים אינטרנטיים ועכשיו מושבתת מעל שבוע. אז הנה התקרה הפנימית, תקרת הזכוכית הפנימית מתעוררת. ואני רוצה רגע שנדבר על המעצורים שלכם, או בואו נשאל אחרת, מה הדבר שבא לכם, או מה הקפיצה הבאה בעסק שלכם?
בין אם כבר יש לכם עסק ואתם בלופ של ה-50,000 בחודש כבר שנה ובא לכם לצלוח ל-100,000. בין אם אתן רק בתחילת הדרך ואתן לא מצליחות לעבור את המשוכה של להעיז לכתוב את הפוסט הראשון. לא משנה באיזה נקודה אתם בעסק. אם אתן כבר עושות מחזורים של מיליונים ואתן לא מצליחות לצלוח מעבר ל10 מיליון. מה כרגע הקפיצה שאתן לא רוצות בעסק שלכם? את מדברת על מחזורים של מיליונים וזה נראה לי באמת בסקאלה אחרת, או האם זה אצלי? יכולה לדמיין כמה עשרות אלפים, כי שם אני יודעת שאני יודעת. אוקיי. אז אנחנו נדבר על זה היום, ואני לא מדברת על מחזורים של מיליונים. אני נתתי את הדוגמה הזאת כדי להראות לכם שלא משנה כמה מיליונים אנחנו נעשה בעסק, לא משנה כמה נגדיל את ההכנסות ונגיע למחזורים מדהימים, לכולנו יש את אותם מעצורים, כלומר, והיו לי כמה שיחות על זה היום, עם נשים שהתעניינו במועדון, ואמרתי להם, זה לא משנה. במועדון יש נשים שנמצאות בתחילת דרכן, ויש גם נשים שעושות כבר עשרות אלפים ומאות אלפים בחודש. בסוף, העבודה על המעצורים היא אותה עבודה. שוב, העבודה על המעצורים, העבודה התודעתית היא אותה עבודה. הדבר הזה, הסיסטם הזה, הוא אותו סיסטם. אוקיי? ואני אוהבת את זה שיש במועדון גם וגם וגם. כי הרבה פעמים, דווקא במקום מתקדם, שאנחנו עושות כבר את המאות אלפים או את המיליונים, אני חושבת שהרבה פעמים אנחנו שוכחות כל מיני דברים בסיסיים שעוצרים אותנו, שהיו מאוד נוכחים בהתחלה, ועכשיו דווקא בגלל הסוג של הצלחה, או דווקא בגלל שכאילו צלחנו כל מיני יחסית הכנסות נמוכות, אנחנו לא חושבות עליהן, ודווקא כשאני שומעת אותם מנשים שנמצאות ממש בתחילת הדרך, פתאום אני קולטת, שאני בכלל לא, מרוב התנסות פנימית, כאילו כן, חוסר ענווה או יהירות פנימית, לא חשבתי בכלל שעדיין יש לי את המעצור הזה, ואני מרגישה שאני לומדת המון, ואני באופן אישי מקבלת המון מנשים שנמצאות בתחילת הדרך. זה כמו מין זרקורים שמאירים לי על דברים שעדיין מתקיימים בי ולא חשבתי שהם מתקיימים בעדיין, אוקיי? מה אני רוצה להרגיש שוב שיש דברים יפים בעולם הזה שמבקשים שאני אצלם אותם. אוקיי, מעולה. מעולה. סדנאות, קורסים בזום, ורדית, זו הקפיצה שלך? אוקיי. מה הקפיצה שאתן רוצות לעשות עכשיו בעסק? זה יכול להיות סכום, זה יכול להיות מהלך עסקי, זה יכול להיות איזשהו שינוי שאתן רוצות לראות בעסק, שיהיה עבורכן הקפיצה הקוונטית שלכם. סכום יציב בכל חודש בלי קשר למצב בחוץ ובפנים, 35,000, מעולה. עוד, מה תהיה הקפיצה עכשיו בעסק שלכם? אני רוצה פשוט להדגים את זה עליכם, אוקיי? או אני אפילו אשאל, אני יודעת מה, אני אפילו לא אשאל מה הקפיצה, אלא פשוט מה המטרה שלכם כרגע, מה הדבר שבא לכם שיקרה. לשלש את ההכנסה ולהרגיש שזה זורם בקלות, אוקיי? מעולה. עוד? אוקיי. מי מכן, כששאלתי מה הקפיצה שלכם עכשיו בעסק, די הייתה לה תשובה מוכנה מראש. מי מכן, כששאלתי מה המטרה שלכם עכשיו בעסק, מה המטרה הבאה, מה הקפיצה הבאה, ידע די בקלות לשלוף את התשובה. אנחנו כולנו יודעות מה אנחנו רוצות, נכון? אני רוצה את הליווי העסקי שאני חולמת עליו, אבל לא יכולה להרשות לעצמי, מהמם. נכון, אנחנו כולנו באות לזה, ואנחנו יודעות פחות או יותר מה אני רוצה. לי לא, אוקיי, אז אליי, איזה יופי. אז אני שמחה שגילית. אוקיי? ומה שקורה זה שהרבה פעמים, כשאנחנו שואלות את עצמנו, אוקיי, מה המטרה שלי? נכון? אנחנו תמיד מתחילות ממה המטרה, מה אני רוצה, כמה קורסים אני רוצה למכור, כמה הכנסות אני רוצה, כמה אני רוצה להרוויח. זו שיחה שאנחנו מנהלות עם עצמנו בצורה יומיומית, בוודאי אם אנחנו בעלות עסק. אנחנו אומרות כל בוקר, אוקיי, מה המטרה שלי היום, מה אני צריכה לעשות היום? זה בסדר, אני לא צריכה לדבר על מיליונים, אולי את צריכה. עוד מעט נגיע לזה, אוקיי? רגע, למה כולכן נעלמתן לי? רק תגידו לי שאני עוד איתכן. שנייה. אני אפתח את ידעתי שאני רוצה יציבות בעסק, זה החלום. מעולה.
אני רק רוצה לוודא שלוש שהשידור עשר עוד זה עובד. מעולה. אוקיי. הבעיה היא, אתם מכירות את המשפט, אי אפשר לפתור את הבעיה עם אותה צורת חשיבה שבה היא נוצרה? אוקיי, דורית, אני אענה לך על זה, בסדר? מכירות את המשפט, אי אפשר לפתור בעיה עם אותה צורת חשיבה שבה היא נוצרה? כל הסיפור של הכנות הרדיקלית, של לשאול את עצמנו שאלות שלא שאלנו עד עכשיו, ולזהות רצונות שלא זיהינו עד עכשיו, זה בגלל שאנחנו לא יכולות לחולל שינוי באמת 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 מהותי, באמת קפיצה קוונטית, שינוי פסיכי, שינוי שערורייתי. זה לא בטוח, אומרים שזה אלברט איינשטיין, זה לא היה הוא. אין הוכחות שזה היה שלו, אבל סבבה. אנחנו לא יכולות ליצור שינוי משמעותי עם אותם הרצונות שרצינו עד עכשיו. אוקיי? אני לא יכולה. הרי מה אנחנו עושות בדרך כלל? כי אנחנו חכמות, אנחנו שמענו מה אולי אלברט איינשטיין אמר, שאי אפשר לפתור בעיה. אנחנו שמות את אותו הבעיה, כלומר את אותו דבר שאנחנו רוצות לפתור, את אותו הרצון, את אותה המטרה, ואז אנחנו מנסות כל מיני שבילים שונים שיביאו אותנו אליה, נכון? בא לי לצייר לכם את זה. אנחנו לוקחות מטרה, רגע. אנחנו לוקחות מטרה, בסדר? הנה. אנחנו פה, מכירות את המפות? את נמצאת כאן? הנה, אתן נמצאות כאן. ואז מה אנחנו שמות? מטרה. מטרה. מטרה של יציבות בעסק, מטרה של לשלש הכנסות, להיות סולד אאוט בקורס שיפתח בספטמבר, להוציא קורסים וסדנאות בזום. הנה אנחנו, הנה מטרה, ומה? כי אנחנו חכמות. אנחנו מנסות כל מיני דרכים יצירתיות להגיע למטרה שלנו. אז אנחנו מנסות דרך כזאת. ואנחנו מנסות דרך כזאת. ואנחנו מנסות דרך כזאת. ואנחנו מנסות כזה שיש עליו ציורים של לבבות. אוקיי? כל מיני דרכים להגיע לאותה מטרה. אבל עדיין אנחנו נשארות בתודעה שמתקיימת בתוך המרחב הזה, אוקיי? או בתוך המרחב הזה. זאת אומרת שלא משנה כמה יצירתיות אנחנו נהיה, וכמה שמשות זוהרות, מי שהייתה אצלי באינספייר און פייר אנחנו נעשה. וכמה ישיבות פיצוחים עם חברות, או עם קולגות, או עם היועצת העסקית שלנו, או בקורס של קרמל, או לא משנה אנחנו נעשה. אם אנחנו שמות לנו את אותה המטרה, אנחנו בעצם נשארות באותו מרחב חשיבה, באותו מרחב תפיסתי, באותו מרחב אנרגטי של פעולה. אז הדברים שלנו, אוקיי? התודעה שלנו, ההוויה שלנו, הנוכחות שלנו, אולי אנחנו מסדרות אותה כל פעם בצורה אחרת, אבל היא נשארת אותה הוויה, אותה נוכחות, אותה זהות. כי זה לא משנה איך אני אשיג את ה-200,000 שקל שלי, או את ה-50,000 שקל הבאים שלי. קרמל שעושה 50,000 שקל, היא תמיד קרמל שעושה 50,000 שקל. עדי שעושה 100,000 שקל, היא תמיד עוד עדי שעושה 100,000 שקל. אוקיי? רלי שמחפשת יציבות, היא תמיד רלי שמחפשת יציבות. תמיד. ואנחנו בעצם, ושוב, אנחנו מוצאות כל מיני דרכים, ואנחנו יצירתיות, ואנחנו משחקות עם זה גם, ואנחנו מתרגשות מזה, ואנחנו מלהיבות את עצמנו על זה, ואנחנו מפצחות דברים בדרך, והם גם עובדים לפעמים, לפעמים לא. אבל זו לא קפיצה קוונטית. זו צמיחה לינארית, הגיונית, שהרבה פעמים מרוב שהיא הגיונית ולינארית, מרוב שהיא מתקיימת בתוך אותה זהות, בתוך אותו מרחב תודעה שהיה לנו עד עכשיו,
שהוא המרחב של אותו רצון, של אותה מטרה, אוקיי? המרחב שבו אנחנו מתקיימות עם אותה המטרה, הכל קצת נראה לנו אותו דבר. אז אני אוציא 3 מיילים במקום מייל אחד. אוקיי. אנחנו נמצאות ביותר, אנחנו נמצאות בליניארי, אנחנו נמצאות בלהתקדם. אז אולי נרצה להתקדם יותר מהר. אולי נרצה להוסיף דברים. אולי נרצה לתת עוד מהשירות הזה כדי שיותר יקנו אותו, להציע עוד משהו, בונוסים, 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 בונוסים. אוקיי? אבל בסוף, ופה אנחנו מתחילות לחוות תקיעות. למה? כי בתוך מרחב התודעה הזה, מה שתקע אותנו עד עכשיו, אותן הטראומות, אותם הדפוסים, אותם הפחדים מתקיימים. כי אם אתמול אני פחדתי להשיג 50,000 שקל, בגלל כל מיני דברים שבתודעה שלי, או באופן מודע או לא מודע, מתקשרים לאני ו50,000 שקל, אני אפגוש בדרך, הפחד הזה הוא מתקיים בתוך המרחב. אז לא משנה איך אני אלך, אני עדיין אפגוש את אותו הפחד, את אותו המעצור, את אותה הפעלה רגשית ומופעלות רגשית שמכניסה אותי לקיפאון, שמכניסה אותי לקושי, שמכניסה אותי ללופ. ואז מה שקורה, הרבה פעמים אולי אני אצליח להשיג את זה, אבל אני אחזור לדפוסים הישנים שלי. מה קורה בקפיצה קוונטית? בקפיצה קוונטית, אני עוברת למרחב תודעה אחר. אני קופצת ליקום מקביל. קפיצה קוונטית היא לא להתקדם יותר מהר. וזה משפט שאני רוצה שתכתבו לכם. קפיצה קוונטית היא לא להתקדם יותר מהר. קפיצה קוונטית זה לפעול, לחשוב, להיות, להתנהג, לבחור, ליצור אחרת לגמרי. כשאני מי שאני, הרצונות שלי הם אותם רצונות. האופי שלי הוא אותו אופי. הבחירות שלי אותן בחירות ואני מתקדמת יותר מהר, זה לא קפיצה קוונטית, זה סתם מיומנות. אני פשוט משתפרת. כן, פעם הייתי מגמגמת מלא בלייבים, אז היום אני כבר לא מגמגמת בלייבים. עשיתי קפיצה קוונטית? לא, פשוט התפתחתי בקצב נורמלי, מהיר או איטי, אבל בצורה ליניארית סבירה. אוקיי? או סבירה פלוס. קפיצה קוונטית קורית כשאנחנו מצליחות ממש לעשות איזשהו שיפט במחשבה שלנו, או באמת איזשהו שינוי מאוד מאוד קיצוני בחשיבה שלנו, בכלל בתפיסה שלנו את עצמנו, בזהות שלנו. אנחנו בעצם קופצות למרחב שבו הכל שונה. אנחנו אחרות, האמונות שלנו אחרות, ההתנהגויות שלנו אחרות, המוצרים שלנו אחרים, החברים שלנו אחרים, השפה שלנו אחרת, והדבר הזה קורה מתוך זה שאנחנו מגדירות רצונות אחרים. אוקיי? איך כדבר הזה מתקשר לאנרגיה של הכסף? כשאני מדברת על האנרגיה של הכסף בתור הקוד הקוונטי שלנו, בתור המפתח הקוונטי שלנו, אותו מפתח שיאפשר לנו לפצח את הקפיצה הקוונטית, אני בעצם מדברת על אנרגיית כסף שהיא אחרת מהאנרגיה ששמנו עד עכשיו. אז עכשיו בואו נעשה, אני רוצה להדגים. בואו תנו לי מטרה כלכלית, אוקיי? ועוד מעט אתם תראו שאפשר לעשות את זה על עוד דברים. אני היום רוצה לדבר על האנרגיה של הכסף, אבל אני אתן לכם אחר כך דוגמאות לדברים שהם לא כספיים, שאתם יכולות להשתמש. אני רוצה לשאול אתכם מה המטרה הכלכלית שלכם מהיום 31 ביולי לחודש הקרוב. כמה כסף אתן רוצות להכניס לחודש הקרוב? כמה כסף הגיוני לכם שתכניסו? כמה כסף אתם שמות במטרה? אם אני לא רוצה להשתנות ככה באופן רדיקלי, עוד מעט אנחנו נדבר רעות מה זה אומר שינוי רדיקלי. בסדר? את לא באמת צריכה חברים אחרים. ממש לא. ומי שמכירה אותי יודעת שאני עשיתי המון קפיצות קוונטיות בחיים שלי, אבל יש שני אנשים שנשארו איתי לא רק בשלוש שנים האחרונות, כבר 41 שנה. וזו חברות שלא השתנתה. אוקיי? אני רוצה 50,000, 275, נופר, ואני כזה, רגע, המספר הזה מוכר לי, דיברתי עליו היום. את ילדה טובה, נופר, אני מאוד מרוצה ממך, כבר תלמידה מצטיינת.
15,000, 50,000. במג'יק מאני שמתי מטרה של 75, אני ממש מחשבת מטרה ששמתי במקום אחר, עוד מעט אני אסביר לך למה. 50,000 מעולה, עד סוף אוגוסט, מעולה. תנו לי 3 דברים, 3 רעיונות, דברים שאתן חושבות שיאפשרו לכם לעשות את הכסף הזה. שלוש דרכים, 3 פעולות שאתן חושבות שיאפשרו לכן לעשות את הכסף הזה. שלוש פעולות או 3 דרכים שאתן חושבות שיאפשרו לכן לעשות את הכסף הזה. נופר, את כבר במתכתבים, כי כבר עשינו את הטריקיל הזה בטלפון. רעיונות לשיווק, רעיונות למוצרים למכור, מאיפה את רוצה להכניס את הכסף הזה? מה 3 דברים שיאפשרו לך להכניס 50,000 שקל באוגוסט? לא צריך ריאלי. עוד מעט נדבר על הריאלי ועל איך אני בוחרת את המספר. בסדר? זה התרגיל שאנחנו עושות עכשיו. אולי, לזכות בלוטו זה לא מה שבאנו לעשות פה. לזכות בלוטו זה בלייב אחר, זה לא פה. לסגור עסקה עם מנכ"ל סטארט-אפ מבוסס מניו יורק שיקנו את הפלטפורמה, מעולה. להוציא בשני הקרוב את הקידום ממומן, מעולה. עוד. לזכות בלוטו זה לא משהו שאנחנו עושות. אנחנו מדברות פה על דברים שאנחנו יכולות לעשות. כן. השקעות, שיווק של קורס חדש, מטופלים חדשים. מעולה. פנייה לאגודות הסטודנטים, מרכזי צעירים וכולי. קורס קלפים עם 10 משתתפות, 10 מטופלים שנשארים סדרה. אירוע מפתיחת קלפים, מעולה. ליווי אישי של בוסט עסקי. מכירת 15 סדרות אימון, מעולה. אוקיי. מוסיפה השקעות, אבל יש פגישה מספטמבר על זה, סבבה. מזמינים אותי להרצאה או סדנה, יופי. להקים את קהילת הוואטסאפ החדשה, פוסט ויראלי, אבל באמת, עם הצעת ערך, אוקיי. מעולה. אולי, אנחנו רק משחקות עכשיו, את לא צריכה להתקדם, בסדר? את לא צריכה לקבל עכשיו החלטה גורלית. תני לי 3 דרכים שתוכלי להכניס את הכסף שאת רוצה. 80 רוכשות לאתגר החדש, 4 הרצאות, 5 מטופלות של קישוט סדרה, מעולה. יופי. איך אני יודעת אם המטרה ששמתי לי היא המטרה הנכונה? עכשיו כן, קרמל אמרה נכונה, למרות שקרמל לא מאמינה בדבר כזה נכונה, אנחנו פשוט שמות את מה שאנחנו רוצות. או איך אני יודעת, אולי המילה היא לא נכונה, איך אני יודעת שהמטרה ששמתי לי היא מטרה שתביא אותי מעצם זה שאני מניחה אותה כמטרה לקפיצה קוונטית. אני מסתכלת על מה הדרכים שאני חושבת עליהן להביא את הכסף הזה. אם מה ששמתי פה זה been there done that, אם הדברים, הרעיונות שלי הם פה, זה כאילו סבבה. כן, אני יכולה לעשות את זה, כבר עשיתי את זה, נכון? מיכל, כבר הזמינו אותך להרצאה, כבר פרסמתי אתגר, כבר היו לי מטופלות, נכון? אם אני שמה לב שהדרכים לעשות את זה הם דרכים שאני כבר מכירה, והפחדים שלי מול זה הם פחדים שאני מכירה, או חששות או אמונות. בואו נדבר שנייה על האמונות. אילו אמונות מגבילות יש לכם, או אמונות של זה לא יכול לקרות, יש לכם לגבי הסכום ששמתם. אוקיי? שאלתי אתכם 1, מה הסכום? 2, אף פעם לא הזמינו אותי, אוקיי? מעולה. אבל 1, מה הסכום? ו2, איזה אמונות יש לכם לגבי זה שזה לא יכול לקרות? אוקיי? בגדול, אם אני מרגישה שהרעיונות של איך זה יכול לקרות, אני לא שאלתי מיכל אם זה קרה, אני שאלתי אם זה רעיון שכבר חשבת עליו. אוקיי? אם האמונות האלה הן אמונות שאתן כבר מכירות,
והרעיונות האלה הם רעיונות שאתן כבר מכירות, אין פה קפיצה קוונטית. אוקיי? זה אוגוסט במלחמה, נכון, אין מצב שנגיע לזה בחודש אוגוסט. אם התחלתי עסק חדש לאחרונה, ועסק חדש, דרך חדשה, ועסק שהוא מרגיש שלב הבא, מה הלאה? ענבר, מה השאלה? מה הלאה? מאיפה? זה לא משנה באיזה שלב את נמצאת. אנחנו עדיין יכולות לעבוד עם המשחק הזה. אוקיי. בסדר, אנחנו לא יודעת, אנחנו עכשיו מדברות על המקום שבו את נמצאת. על הנקודה שבה את נמצאת. בסדר? באוגוסט כל הסוכות עם הילדים, לאף אחד אין פניות. מעולם לא עשיתי אתגר איך ירכשו 80. מעולה, ענבר. אנחנו כל הזמן בתוך הקפיצה. אוקיי? אנחנו כל הזמן בתוך הקפיצה. גם בתוך הקפיצה אנחנו כל הזמן זזות ונתקעות ויש מעצור, ואז אנחנו צריכות לצלוח אותו. כשאני מרגישה שאני בלופ, כשאני מרגישה שאני תקועה באותן אמונות, כשאני מרגישה שעולים לי רעיונות שהם או רעיונות ישנים, או כבר ניסיתי וזה לא עבד, או רעיונות שפשוט לא מדליקים אותי, אני מבינה שלא שמתי את המטרה הנכונה. אוקיי? כשאני מרגישה שאני בלופ של רעיונות של עייפות, של רעיונות שמעייפים אותי, רעיונות שמשעממים אותי, טוב, אני אציע עוד מייל, טוב, אז אני אציע הרצאה, טוב, אז אני אמכור אתגר. אוקיי? כשאני חובה מול הרעיונות האלה עייפות, שיעמום, אדישות, כזה. זו הבעיה שלי, הרעיונות שלא מדליקים אותי, או מעולה. זה אומר שהמטרה לא מדליקה אותי. אני רוצה לשים לי מטרה שתחולל בי אנרגיה חדשה. אני רוצה לשים לי מטרה שתחולל בי אנרגיה חדשה. וברגע שהמטרה הזאת מחוללת בי אנרגיה חדשה, הבנות חדשות לגבי העסק, לגבי העשייה העסקית, לגבי החיים שלי, לגבי הכסף שלי, לגבי המעצורים שלי, אני יודעת מצאתי את הקוד הקוונטי, שמצאתי את אנרגיית הכסף שכרגע מתאימה, שכרגע תהיה הדלק של הקפיצה הזאת. אוקיי? המחשבה על הכסף שאני רוצה וצריכה גורמת לי לאנרגיה חדשה מטורפת. מעולה. האם המחשבה הזו מחוללת בך אומץ לעשות דברים שלא היה לך אומץ לעשות עד עכשיו? האם המטרה הזו מחוללת בך אומץ לעשות דברים שלא עשית עד עכשיו? ואני רוצה שכולכן תשאלו את זה. אני כן מתלהבת לרגע מהרעיון, אני לא מתלהבת מהחיים בכללי. אז זהבית, משהו כאן לא מדויק. אוקיי, עכשיו שנייה אני רוצה שנייה לשים, פתח סוגריים. לפעמים אנחנו לא מתלהבות מהחיים בכללי, כי יש לנו חוסר איזון בגוף. הורמונלי, חסרים לנו ויטמינים, כל מיני דברים חשובים, עייפות, דיכאון, כי אנחנו עוברות איזה משבר חיים, אוקיי? אז באופן נקודתי, ואני כן אומרת, מי שמרגישה שהיא הרבה זמן, והייתי עכשיו בתקופה כזאת, מי שמרגישה שהרבה זמן, היא נמצאת במין חוסר התלהבות, ממש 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 כדאי לבדוק פיזית מה קורה. אז זה לא בדיוק מה ילהיב אותי, רלי, זה כמו איזה סכום או איזו מטרה, זה לא חייב להיות סכום, אבל אני אוהבת לעבוד עם סכומים, כי הם נורא ברורים לי, ההבדל בין סכום X לסכום Y הוא מאוד מאוד ברור, אוקיי? אם אני שמה לי מטרה 200,000 שקל, ואני רואה
נגיד 200,000 שקל פשוט מעורר בי את אותם רעיונות של קודם, ואז אני שמה במקום זה 750,000 שקל, ו750 פתאום כזה מין דברים שלא חשבתי עליהם, יו בואו נעשה ככה, או פתאום איזה משהו מלהיב אותי, אז יש פה ב750,000 איזשהו פיצוח. האם זה אומר שאני בהכרח אצליח לעשות את זה 750,000? לא בטוח. אבל זה לא משנה. כי בסוף הרעיון, הדבר שהכי חשוב לי זה לזוז אחרת, לפעול אחרת. אוקיי? ואגב, לא תמיד, שנייה, אני עוד מעט אקרא את התגובות שלכם, לא תמיד הרעיון הוא להגדיל את הסכומים, אוקיי? לא פעם אני שואלת, כמה את רוצה? ואז אומרות לי 5 מיליון, 10 מיליון, אוקיי. איזה רעיונות מעשיים, כאובות, אני מזכירה לכם שאנחנו לא מדברות פה על זימונים, אנחנו מדברות פה על עסקים. אנחנו מדברות פה על עשייה. אם אתן נותנות לי מספר ואני אומרת לך, מה את יכולה לעשות לזכות בלוטו? זו לא המטרה הנכונה. תורידו. אוקיי? זאת אומרת שהמספר שיחולל בנו את האנרגיה הזאת של אוקיי, I can do this, אוקיי, בואו נעשה את זה, לפעמים הוא יותר גדול בהרבה, ולפעמים הוא קטן משמעותית ממה שחשבנו בהתחלה. כי יכול להיות, אני יודעת שאצל מיכל זה לא כזה בשמיים לעשות 50,000 שקל, ויכול להיות שמיכל כאילו 50,000 שקל זה כבר היה ברגיל, 100,000 מעניין, אבל עדיין לא מפעיל, ואולי מיכל עכשיו תגיד יאללה 20,000, פתאום שמתי מול קליק, ואנחנו מחפשות את הקליק הזה. עכשיו מה זה הקליק הזה? זו שאלה טובה. אצל כל אחד זה משהו אחר. אצל אחת הקליק הזה יהיה הדבר שמניע אותי פתאום לעשות, שנותן לי בוסט של עשייה, של אומץ, של יאללה, let's fucking do this. לפעמים הקליק יהיה בדיוק, תניחי. אוקיי. Just lean back, תנוחי רגע. סטופ, הכל בסדר. בואו נראה את השאלות שלכם. המחשבה על קורס קלפים מלהיב אותי בעקבות ההתפתחות שלי שתעשה את הקורס הזה מטורף, מעולה. יש דברים שאני עושה עכשיו בדיוק ולא עשיתי בעבר. מצד שני, כשאת מדברת איתי על חודש, זה פתאום נראה לי טווח קצר מדי, ואיך אצליח ובאיזה סרט אני חיה. מעולה, וזו הסיבה אגב שאני מכניסה את זה למסגרת של חודש, כי אני רוצה לייצר פה חשיבה חדשה. אוקיי? לחלוטין מרגישה את כל ההתרגשות והרעיונות חדשים, אבל זו באובססיה. אני כל כך נהנית שאני מאבדת את הזמן, שוכחת מעצמי. אני עפה על זה, אבל מתישה את עצמי לפעמים. גם זה מרגיש לי לא בריא שזה באובססיה. אוקיי, ענבר, זה בסדר שלוקח לנו זמן למצוא את האיזונים. אוקיי? אני באופן אישי לא מתחברת, לא מאמינה כערך. אני באופן אישי לא אוהבת את האיזון כל כך. לי זה לא נכון. מקום שבו זה מאוזן לי, וכזה סבבה כזה, וסבבה לי הוא לא טוב. הוא לאורך זמן הוא מאוד מאוד מחבא אותי, ולכן אני מאוד כן אוהבת את החוויה האובססיבית, כאילו, את ואז לנוח, ולנוח, ולהתפוצץ ולנוח. אבל זה בדיוק המקום שאנחנו צריכות למצוא את מה שנכון לנו, את מה שמתאים לנו. אני בהיריון, מזל טוב, אני מרגישה שאין לי אנרגיה לכלום, אני לא מצליחה להתרכז בכלום. זו בכלל תקופה שאני יכולה לנסות להזיז דברים. אז דפי זו שאלה מעולה, ואני יכולה להגיד את זה באופן כללי על תקופות מורכבות הורמונלית. קודם כל התשובה היא כן, את יכולה לעשות מה שאת רוצה. אבל באמת כשאנחנו בכלל הורמונליות, ובמיוחד שאנחנו בהיריון ואנחנו עסוקות בליצור פה חיים, אנחנו צריכות להקשיב, להתחבר לגוף שלנו ולהיות בשיתוף פעולה איתו. ולהבין גם מה אנחנו מסוגלות כרגע, וגם מה חשוב עכשיו. ואם חשוב לנו להמשיך להזיז דברים, ליצור, תוך כדי ההיריון, אז אנחנו צריכות למצוא את הדרך. גם אני, אבל כל כמה זמן להיות חולות מזה, כי הגוף מותש. אז שוב, ענבר, אבל זה לא חייב להיות ככה. אם את נהיית חולה, זה לא טוב. אם את יודעת לנוח בזמן, את לא תהפכי להיות חולה. אוקיי? אני לא אומרת שזה סבבה להיות חולה, כי הגוף מותש. זה לדעת לעצור לפני שהגוף מותש לגמרי, ולדעת לעצור לפני שאנחנו נהיות חולות. אוקיי?
אז הקידוד הקוונטי הזה, או ההפעלה הקוונטית הזאת, היא בעצם למצוא, היא בעצם למצוא רצון חדש שמפעיל בנו אנרגיה חדשה. אני חוזרת להתחלה. אם עד עכשיו עבדנו בצורה מסוימת, בשיטה מסוימת, בתודעה מסוימת, בתוך מסגרת אמונות מסוימת, אפילו באיזה אנרגיה פנימית מסוימת, וזה הביא אותנו רק לאן שזה הביא אותנו, אנחנו רוצות לייצר רצונות חדשים שיחוללו בנו אנרגיה חדשה. ענבר, יכול להיות שהפיצוח שלך זה לעשות בצ'יל, לא רק מאוזן, אלא בצ'יל. אז להקטין הרבה את המטרות כדי ללמד את עצמך צ'יל ולראות ולחקור מה קורה שם. אוקיי? אני אתן לכם דוגמה אחרת. אני כבר שנים מדברת על להתחיל לדבר באנגלית, על להתחיל ליצור תוכן באנגלית. מדברת, זה עובר מהרשימה. הם מכירות את הדברים שעוברים משנה לשנה ברשימות? למי יש כאלה? נכון, יש את הרשימות של הדברים שאני מתכוונת לעשות השנה, ואז כזה זה עובר משנה לשנה ולא מתגשם? תגידו לי שיש לכם את זה גם ושאתן לא לבד, אוקיי? אצלי זה לפתוח עסק באנגלית. אוקיי? אז, ותגידו לי מה הדבר שעובר אצלכם כבר כמה שנים משנה לשנה. אצלי זה גם הספר, שכאילו כבר הוצאתי השנה, אבל לא באמת. הספר והעסק באנגלית. עסק באנגלית עובר אצלי וספורט. משנה לשנה, משנה לשנה, משנה לשנה. ואז מה עשיתי? אני קניתי כרטיס לארצות הברית. אני קניתי כרטיס לארצות הברית בדצמבר, עם החלטה שאני מגיעה לדצמבר עם קורס באנגלית ואינסטגרם באנגלית, ועכשיו אין לי ברירה אלא לעשות את זה. מצאתי משהו אחד, מצאתי את הדבר הזה שבפעם הראשונה גורם לי יותר להתרגש מלעבוד באנגלית מלפחד. עד עכשיו היה לי יותר פחד ועכשיו יש לי יותר התרגשות מזה. האם אני עדיין מתה מפחד? בוודאי. אבל מצאתי מטרה חדשה, אוקיי? המטרה להרוויח בדולרים פשוט לא ריגשה אותי מספיק. אמרתי, אבל תראי, כרמל, את תרוויחי בדולרים, וכדאי לך, ותרוויחי בדולרים, תרוויחי בדולרים, אין, לא הפעיל. לא שם לי את האש בתחת, הולכת לפתוח את האינסטגרם באנגלית, אבל כנס באנגלית? כנס בארצות הברית עם בעלי עסקים בארצות הברית, שאני יכולה להראות להם אינסטגרם באנגלית שלי, זה מדליק אותי. לא אכפת לי מה יצא מזה, זה מדליק אותי. אצלי זה ספר, אבל נרשמתי לסדנה כדי שיהיה חייבת. מעולה. מעולה. ראיתי פה קודם איזושהי תגובה שרציתי לחזור אליה. על עובדים, הנה, רגע. איך מתנהלים כשדרושה קפיצה כלכלית בעסק שתלוי בעובדיו? מעסיקה כ-40 עובדים, לעתים גם חסר העובד הנכון. מרגישה שהעסק תלוי באופן ישיר בהתנהלות העובדים, יש מנהלים כמובן ואני ברקע ובכל זאת. אוקיי. אז אני רוצה לענות על זה. עדיין, דורית, העסק הוא שלך. אוקיי? עדיין העסק הוא שלך. כשאני מרגישה זה לא קורה אצלי כמעט, אבל כשאני מרגישה אבל היה לנו איזה משבר לאחרונה בהקשר הזה, שאיזשהו קצר בינינו גרם לי להרגיש כאילו משהו בצוות מעכב דברים בעסק שלי, אוקיי? זה לא היה quite right, אבל זו הייתה החוויה שלי, וזו חוויה לגיטימית. אז מה שאני עושה כשזה קורה, קודם כל, אני רגע עוצרת וכותבת, אני חושבת שהרבה פעמים בתור מנהלות צוות, מאוד קשה לנו, בגלל שאנחנו נשים נורא מודעות, נורא קשה לנו להגיד לעצמנו בכנות מה באמת מפריע לנו בעובדים שלנו, או מה מפריע לנו בצוות, או מה מפריע לנו בדינמיקה בצוות, או מה חסר לנו, מה אין לנו, מה חסר לנו, מה מטריף אותנו, מה מבאס אותנו. ואני עשיתי עם עצמי ממש תהליך מאוד ארוך של לפרוס מול עצמי כל הזמן את הדברים שלא עובדים לי.
בין אם הם לא עובדים לי כי יש משהו אצל העובדות שמעצבן אותי, בין אם הם לא עובדים לי כי יש משהו בעצמי שמעצבן אותי מולן, שזה בעיקר היה אצלי העניין. משהו לא עובד לי כי אני מרגישה שיש משהו שאני לא יודעת איך לנהל אותו, שהוא בכלל לא קשור אליהם או בגללן או בגללי, אבל משהו בהתנהלות או בלהעביר את המשימות או בניהול כאילו לא ברור לי עד הסוף, אוקיי? ואני עושה, כמו שאני עושה מיפוי של מוצרים, של מה עובד ומה לא עובד, וכמו שאני עושה מיפוי של רצונות, של מה אני באמת רוצה, ואם הייתי ממש חצופה מה הייתי רוצה, ואם הייתי חצופה מה הייתי מבקשת מהן, אני עושה את המיפוי הזה גם מול הצוות שלי. אני לא רואה אני לא רואה את זה כמשהו שהוא שונה מכל דבר אחר שאני בוחנת בעסק, אוקיי? בסוף העובדים הם לא מישהו אחר ממני. בסוף הם עובדים בתוך העסק שלי. במקרה שלי עובדות, אוקיי? ואם העובדים שלי בתוך העסק שלי לא ברור להם מה הדרישות, לא ברור להם מה הסטנדרט שאנחנו עובדות בו, לא ברור להם מה הם צריכות לעשות, לא ברור להם מה המשימות, לא ברור להם מה קורה, זה עליי. ואני כל הזמן מחזירה את האחריות אליי. היה ולקחתי את האחריות, והתרעתי, וביקשתי, ועשיתי, ועבדתי, ואני רואה שאין עם מי לדבר, ואין, זה לא מתקדם, זה לא משתנה, סבבה, לפעמים צריך לפטר מישהו, אין מה לעשות. אבל גם פה, אני מצד אחד, אני רוצה לתת צ'אנסים, באמת, כמו שצריך, ומצד שני, אני לא רוצה לגרור יותר מדי, אוקיי? כי בסוף מה שחשוב זה העסק. סורי, מה שחשוב זה אנחנו והעסק. שהדבר הזה, המפעל החיים הזה שלנו יעבוד. וואי, אני כבר יומיים מחפשת את המשפט הזה, מפעל חיים, אוקיי? אז גם מול העובדים, כמו אני עכשיו לא מזמן, אני ביומיים האחרונים עשיתי זיכוי על איזשהו מוצר שרציתי להוציא, הוצאתי את זה בהתלהבות, ווואלה, לא עבד, משהו קטן שראיתי שהוא פשוט לא עובד, משהו שם לא, אני, הצוות, התלמידות, לא, פשוט לא עובד. אמרתי, די, בואו נעשה לו סטופ. לא הכל בשם להגיד את מה שאמרנו שנעשה, לעשות את מה שאמרנו שנעשה, אוקיי? בסוף אני רוצה לתת שירות טוב. אם המוצר הזה נותן שירות טוב לתלמידות שלי, מעולה. אם לא, קחו חזרה את הכסף, סטופ, הכל בסדר. אותו דבר עם העובדים. אם העובדים משרתים טוב את העסק שלנו, ואנחנו שירתנו טוב את העובדים במובן הזה שיצרנו להם מרחב בטוח, מרחב בהיר, מרחב ברור, גם בהירות לגבי הרצונות והדרישות שלנו, וגם ביטחון שלהם בנו, שעבורם המקום בטוח, אנחנו מבחינתנו יצרנו את המרחב המיטבי בשבילם לצמוח ולעבוד בצורה הכי טובה שלהם, וזה לא עובד, אז כנראה שכבר אין התאמה וזה בסדר. אבל כשאני כן נתקלת בקושי הזה, אני מוודאת עם עצמי שיצרתי מרחב מיטבי, אוקיי? והייתי צריכה לעבור כמה דבר או שניים כדי להבין את זה. גם להבין את גודל האחריות שלי, וגם כדי ללמוד לעשות את זה, ואני עדיין לומדת. אוקיי? אז כשאני מדברת על להשתמש באנרגיה של הכסף, אני בעצם מדברת על מה הסכום שיחולל בתוכי אנרגיה חדשה. מה הסכום או המטרה, אוקיי? כמו המטרה שלי של להגיע לכנס בארצות הברית עם אינסטגרם פעיל וקורס שאני יכולה למכור. מה הסכום או המטרה העסקית, או המטרה האישית, שיחוללו בי את האנרגיה הנדרשת, שהיא אחרת, שהיא שונה, את התחושה הזאת שהנה השינוי מגיע. אז זה יכול להיות סכום אחר, זה יכול להיות מטרה עסקית אחרת, זה יכול להיות מטרה אישית. זה יכול להיות המטרה של שהיא דמוי כסף, כמו לא יודעת מה, אני רוצה לקחת את הילדים שלי לטיול בחול, וזו המטרה שמרגשת אותי עכשיו, ובשביל זה שווה לי לצלוח כל מיני מעצורים של עצמי. אז עכשיו אני רוצה לשאול אתכם, איזו מטרה שאולי לא כתבתן פה, ואתן יכולות לנסות, אוקיי? תנסו, אתן יכולות סכומים או מטרות מסוימות, פתאום מחוללת בכן איזה מין, פתאום איזה מין, אני אתגיד לכם תחושה, זה מין תחושה של הפתעה, של כזה, וואו, פתאום חוויה חדשה בתוכנו שלא הכרנו. זה יכול להיות חוויה של התרגשות, חוויה של שמיטה, חוויה של
משהו אחר, כאילו פתאום, כאילו נפתחות הצ'קרות, אני לא יודעת איך להסביר את זה. איזו מטרה חדשה? כלכלית, עסקית, יצירתית, משפחתית? מחוללת בכן פתאום איזה מין, רגע, אני אוכל להתגרש ולנסוע לטיול בר מצווה עם הילדים. הילד זו מטרה מדהימה ומאוד מאוד מאוד מרגשת. האם בשביל זה שווה לך לצלוח את הבושה, את הפחדים, את המעצורים, להתמודד עם הפחדים? האם בשביל המטרה הזאת, כדי שהיא תתגשם, שווה לך לצלוח גם דרך החלקים הקשים והמפחידים של העשייה? כמו להגיע למשקל מסוים, להיכנס לשמלה שכבר שנתיים לא עולה, בדיוק. לפעמים המשקל לא יגיד לי כלום, אבל ללבוש את השמלה הזאת, וואו. נכון, זה בדיוק זה. אוקיי? יש ימים שאני עושה את זה כל יום. יש ימים שאני יושבת ובודקת כל יום. מה המספר שיפעיל אותי היום? לא אכפת לי מה היה אתמול, על איזה מספר עבדתי, כי בסוף המספר הוא לא העניין. בסוף המטרה היא לא העניין. אלא מה יגרום לי היום להעיז לעשות דברים שלא העזתי קודם. 50,000 ש"ח בחודש, הפחתת שעות עבודה, השקעות חכמות בעסק שלי מחוץ לו. מרגשתי ממש, מעולה. עדי, האם זה מעורר בך משהו? רעיון, אומץ, אנרגיה חדשה שלא התחוללה בך קודם. מה לעשות אם כל מחשבה מרגשת מביאה איתה מחשבות מדכאות? רלי כמו מה? אני אוכל לנסוע להרצות בכנס בחו"ל ולקחת מאמנת פילאטיס אישית, מעולה. מעולה, עדי. את מבינה, עדי, למה לא מעניין אותי מספרים ריאליים? מספרים ריאליים מוצאים מאיתנו רעיונות ריאליים. אני רוצה רעיונות לא ריאליים. אני רוצה משהו חדש. קפיצה קוונטית כשמתחולל בנו משהו חדש. אני אוכל לנסוע להרצות בכנס בחו"ל, מעולה. זה ברור? מתי אני עושה את זה? בכל פעם שאני מרגישה שמה שמונח לפניי, מטרות, משימות, חלומות, כבר לא מעורר בי את האומץ והאנרגיה הנדרשת ברמה היומיומית to fucking do it. בא לי חופשה בתאילנד, זה ממש מרגשתי, עולה לי שיפטרו לי אותי מהעבודה ולא בא לי. אז קודם כל, למה שיפטרו? ממתי מפטרים בן אדם בגלל חופשה? ואם זו העבודה שנמצאת בה, אז לא. אז זה לא מחשבות מדכאות, זה פחדים. אז את יודעת איך להתמודד עם פחדים, יש לך תוכנית מגרה לפחד, אוקיי? וגם, רלי, אני רוצה, כשעל כל מחשבה מרגשת עולה מחשבה מדכאת, זה קצת סוג של הרגל, אוקיי? ברור שתמיד יהיו סיבות למה לא ודברים מפחידים, אבל האם אנחנו תמיד צריכים להתעסק עם הפחדים האלה? אני לא בטוחה. אוקיי. אז תחשבי על משהו אחר. שוב, אנחנו מחפשות משהו, מטרה, שהיא כל כך מפעילה אותנו, שהיא כל כך משמחת אותנו, שהיא גוברת על הפחדים והחששות. שוב, אנחנו מחפשות מטרה, שהיא מספיק מרגשת אותנו, שהיא גוברת על הפחדים והחששות, אוקיי? שהחנות הדיגיטלית החדשה תהפוך לוויראלית, תמכור קבוע בכל חודש 44,000 ב4 שעות עבודה, זה חלום. לתמוך יותר בילד שאובחן לאחרונה על הספקטרום, אני מבינה שאני חייבת להיות שם מעבר. מעולה. מעולה? ענבר, מעולה. מתי אני עושה את זה? כל יום. כל יום. עכשיו, לפעמים אני מוצאת מטרה שוב שהיא כל כך מרגשת שאני לא צריכה כל יום לשאול את עצמי מה המטרה. עצם זה שאני שמה אותה לנגד עיניי,
מרגש אותי, מפעים אותי, אוקיי? אבל מבחינתי המטרות האלה, המטרה של המטרות האלה היא למלא אותי באנרגיה ובחשמל. באנרגיה לעשייה, באומץ להגיד, באומץ לעשות. אוקיי? עבודה תודעתית בעסק אני עושה כל יום, ולא ענבר, לא כי אני אובססיבית. אני עושה עבודה תודעתית בעסק כל יום, כי אני רוצה להגיע למה שאני רוצה להגיע. אני רוצה ליצור את מה שאני רוצה ליצור, אני לא רוצה לחכות. כי החיים האלה קצרים. אולי לא ללהצי, שחי עד 101, אבל החיים האלה קצרים. מישהי שאני מכירה מורדמת ומונשמת עכשיו, בחורה צעירה. לא יודעים מה יהיה איתה. סתם, תאונה. אין לנו מושג מה הולך לקרות. אין לנו מושג מה הולך לקרות. אני עושה עבודה תודעתית כל יום כבר שנים, אבל בשבילי בנוסף לעסק. אז אני עושה עבודה תודעתית על העסק, על זה אני מדברת. אני עושה עבודה תודעתית על העסק, כי אני רוצה את העסק לעשות בעודי בחיים, אני רוצה שהדבר הזה יצליח. אני רוצה לחוות את ההצלחה הזאת, זה מה שמרגש אותי. אני רוצה להביא לידי ביטוי את הדבר הזה, את היצירה שלי. את הכסף הזה, את ההגשמה שמגיעה עם עסק מוגשם, עם עסק מצליח. אני מרגישה שיש פער בין מה שאני עושה היום בעסק למה שאני רוצה לעשות בעתיד. איך אני מגשרת על הפער? למה יש פער? למה את לא עושה? איפה העתיד הזה? זה דבר מעניין לחקור אותו. אז קודם כל, אני חושבת שחשוב, אני לא אוהבת לחכות, בוטום ליין, אוקיי? אין סיבה לחכות. עכשיו, אני לא אומרת להפסיק את העסק כמו שהוא היום, וכאילו להתאבד על משהו חדש לגמרי. הדרך הכי מהירה שלי לגשר על הפער זה להכניס ממה שאני רוצה כבר עכשיו, אוקיי? ואז במקבול הזה, להבין איך אני עושה את המעבר, אוקיי? עכשיו, יכול להיות שאת לא צריכה לגשר על הפער, אלא פשוט לעשות את מה שאת באמת רוצה, ויכול להיות ששם הדבר הזה יתפוצץ לך. אז מעבר לפעולות הפיזיות והרעיונות שאני מיישמת, מה אפשר לעשות? אנרגטית. מעולה. אז אנרגטית זה בדיוק העניין. אני רוצה לחולל, מה זה עבודה אנרגטית בעצם? עבודה אנרגטית זה כשאני מחוללת את האנרגיה בתוכי, שגורמת לי להיות האישה שאני רוצה להיות. עכשיו, ענבר, אם את רוצה להיות יותר בצ'יל, תמצאי את הדבר שיחולל בך את הצ'יל הזה. אוקיי? קרמל, מה גרם לשיפט אצלך מבחינת זה שעברת מקיפאון לעשייה בקצב כזה? מיכל, זה בדיוק זה. אני חושבת שהמון שנים, כמה דברים. א', המון שנים שמתי לי מטרות נורא גדולות, שהן היו כל כך רחוקות ממני שהן לא הפעילו בי כלום. אוקיי? גם כשאני שמה מטרה, אם אני אגיד עכשיו, אני רוצה לעשות 5 מיליון בחודש, מבחינתי זה סכום שהוא כל כך גדול, שאני לא יודעת איך זה מרגיש בכלל. אני לא יכולה להתרגש ממנו, זה כאילו כל כך פנטזיונרי שהוא, אין לו שום נגיעה במציאות שלי. אני לא יודעת, הוא לא מעורר בי שום דבר. הוא לא מפעיל בי שום דבר, זה כזה, משהו כזה שאם זוכים בלוטו, מגניב, יופי, אין, לא מעורר אותי אנרגטית. 1,000,000 בחודש זה כבר סכום שאני כזה, כי אני יודעת איך זה מרגיש 1,000,000 בשנה. אז אני יודעת איך הסכום של 1,000,000 מרגיש, איך זה מרגיש להגיע וואי, עשיתי 1,000,000 שקל, ופתאום משהו שם, לי זה עובד, יכול להיות שמישהו אחרת, זה גם יהיה לה גדול מדי, אוקיי? אז זה דבר אחד, והדבר השני זה להבין שהרבה מהקיפאון הוא קשור לפוסט-טראומה, וללמוד לעבוד עם הפוסט-טראומה שלי, אוקיי? אז מצד אחד, למצוא את המטרות או החלומות שמפעילים אותי, הם כאילו אפשר להגיד נושאים אותי על מעבר לקיפאון. אם יש אותי ויש את הקיפאון ויש את המטרות שלי, אז יכול להיות שמטרה שנמצאת פה היא כאילו מין
קרובה מדי לקיר, אני לא יכולה לראות אותה, אבל המטרה שנמצאת שם אני כזה, וואו, אני רוצה. אוקיי? או לשים מטרות יותר קטנות. ואני חושבת שזה זז בין תקופות, אוקיי? יש נגיד בימים, אני רגע אדבר על פר יום, בסדר? או באמת בתקופות שככה הייתי במצב מאוד מאוד לא טוב, בקיפאון מאוד עמוק, או במצב בריאותי לא טוב, או במצב רגשי מורכב, אז דווקא הייתי צריכה למצוא את המטרות שהן לפני הקיר של הקיפאון, שהן לפני הטראומה, שהן לפני הקושי, שהן קרובות לי ונגישות לי, אוקיי? אני חושבת שבאמת הרבה פעמים אנחנו מדברות על מטרות שהן נמצאות בדיוק באיזה, כזה כמו שטח מת כזה, או שאני צריכה את זה קרוב יותר, או שאני צריכה את זה הרבה יותר רחוק. אבל לכל אחת יש איזשהו שטח מת, והשטח מת זה השטח שפשוט לא מפעיל אותנו. לא מרגש אותנו, לא מעלה בנו אומץ חדש, לא מעלה בנו חשיבה חדשה, מחשבות חדשות, רעיונות חדשים, זה אומר שאנחנו בשטח המת. עולה פה משהו שמאוד מעניין אותי, לשלב דברים שרוצה במטרה הגדולה בלי להרגיש שזה סותר. למשל, חשוב לי זמן שקט עם עצמי, לקרוא למשל, ויש לי מחשבה מקבעת שזה לא עולה בקנה אחד עם הישגים, אז בדיוק העניין. אז הנה אני רוצה להציע לך לנסות חוק חדש שאני מכילה בעסק שלי. ככל שאני מטפחת יותר את עצמי, מעשירה את עצמי, מעניקה לעצמי, אוקיי? כמו למשל זמן שקט עם עצמי ולקרוא, ככה החשיבה העסקית שלי יותר חדה, והאומץ העסקי שלי הולך וגדל. ובואי תראי מה זה עושה לך כשאת מתחילה לשים את החוק הזה. כי בסוף אנחנו מחליטות איזו השפעה יש לדברים עלינו, אוקיי? ואם את תחליטי שמעכשיו לזמן שקט שבו את פשוט קוראת או בוהה, יש השפעה טובה על העסק שלך, את בהכרח תתני לו להיות השפעה טובה על העסק שלך. בכל שאר הדברים בעולם אני צ'יל עד לעסק, שם אני מכונה. חייבת ללמוד איך להיות שם בצ'יל, מאמינה שתכף אתחיל לשווק ונתחיל לראות תוצאות, זה ירגיע אותי. יש לי המון פוסט טראומה שאני קופאת מלא ואין לי הרבה זמן פנוי. אז כשיש אני הופכת למשוגעת, רוצה להספיק, גם אני ככה ביום אחד, לפעמים אני עושה עבודה של שבוע ביום אחד, ותמיד כשאני מגזימה אני נהיית חולה, בפעם האחרונה הייתה לי קורונה חודש. אז ענבר, אני גם ככה, ולפעמים אני באמת קצת מאבדת, לפעמים אני באמת מאבדת קצת כאילו את האיזון, כאילו אני קצת מאבדת את עצמי, ואז אני עצרת, כאילו בסדר, מותר גם לאובססיביות לטעות לפעמים, אוקיי? וגם אני אגיד שכן, אני גם לי אין הרבה זמן פנוי, גם כי אני חד-הורית וגם כי אני עם פוסט טראומה ויש ימים שאין אותי, ואז באמת כמוך בימים שיש אותי אני רוצה לנצל אותם עד הסוף כי עוד שנייה ייגמר, וזה גם בסדר. It is what it is, כאילו זה מה שקורה עכשיו, אוקיי? בואו נדבר על מועדון אקספוננציאל. רגע, שנייה. קודם כל, תשאלו. פשוט תשאלו אותי הכל. עליכן, עליי, על הכסף שלי, על העסק שלי, על הכסף שלכן, על העסק שלכן. כל שאלה, whatsoever, לא על העסק, על החיים, כל שאלה שאי פעם רציתן לשאול אותי, זה הזמן לשאול. בינתיים בואו נדבר שנייה על מועדון אקספוננציאל עד שתשאלו את השאלות. מועדון אקספוננציאל זה מועדון שקיים כבר חודשיים, והוא המקום שבו אני פשוט מביאה בלי מעצורים את כל מה שעובד לי בעסק שלי. אני אמרתי ואני אחזור ואגיד, עבודה תודעתית היא עבודה תודעתית היא עבודה תודעתית. זה לא מועדון של איך לכתוב פוסטים, איך לייצר סרטון ויראלי ואיך לכתוב מייל שמוכר. I don't do that. יש אנשים אחרים שמלמדים את זה. מועדון אקספוננציאל זה מועדון נטו לעבודה תודעתית על העסק. איזו עבודה תודעתית? כזאת שמביאה להכנסות של 200,000 שקל בחודש, כמו שזה הביא אותי. ובהמשך ליותר, אוקיי? זה מועדון שבו אני גם נותנת את כל מה שכבר עבד לי, את כל מה שכבר ניסיתי ועבד, וגם את מה שאני לומדת תוך כדי תנועה על הדרך. אני משתפת בקשיים, אני משתפת בנפילות, ואני בעיקר משתפת בכלים שעובדים לי, בכלים שאני עובדת איתם יום יום. כל כמה זמן מקבלים תוכן במועדון? כל יום. למה? כי עבודה תודעתית בעסק שמצליח ושעושה קפיצות קוונטיות, אוקיי? זה לא מועדון, רגע אני אגיד, זה לא מועדון למי שכאילו רוצה משהו כזה צדדי קטן סבבה. זה לא מועדון סבבה, זה מועדון פסיכי. כמויות התוכן הן פסיכיות.
כמויות הפעמים שאתם תשמעו ממני הן פסיכיות. זה מועדון לנשים פסיכיות שרוצות עסק פסיכי בקפיצות קוונטיות פסיכיות, מהר, עכשיו, אתמול, בבקשה, ובהמון המון כסף. לא המועדון בהמון כסף, הקפיצות שלכן בהמון כסף. כמה המועדון עולה? המועדון עולה 4,600 למי שקונה שנה מראש, שזה יוצא 390 שקלים לחודש, אם מחלקים לתשלומים. מי שלא רוצה שנה מראש ורוצה לשלם בהוראת קבע, המועדון עולה 444 שקלים לחודש. אוקיי? החל ממחר בבוקר, אני הולכת לשלוח כל יום במועדון משהו. או לייב של שעה, או סרטון. לרוב זה סרטונים קצרים, חוץ מהימים שיש לייב של שעה שאני מודיעה עליה מראש. זה אומר שבכל יום אתן יכולות לקבל איזשהו דף עבודה, איזושהי חוברת, משהו שכבר עשינו, משהו שלא עשינו, זה לא משנה. אין מצב שמישהי נמצאת במועדון והיא קמה בבוקר והיא לא יודעת איזו עבודה תודעתית לעשות היום. אתן יכולות או לקחת את מה שאני נותנת באותו היום, או לקחת משהו אחר מתוך המועדון שלנו, מתוך החומר שקיים. אני מאמינה. שוב, לא, אני לא מאמינה. אני רוצה לעשות בעסק שלי קפיצה קוונטית כל יום. אני פשוט לא רואה סיבה שלא. ואני רוצה שאתן תעשו קפיצה קוונטית כל יום. ומי שרוצה את זה גם, פשוט מוזמנת. איך זה שאת מרגישה ביטחון כזה למכור מועדון שקיים רק חודשיים? אני רוצה לבנות ולמכור קורסים וזום שמעולם לא ניסיתי, אבל יש לי המון ידע על בריאות אמיתית. אוקיי. אז ורדית, אני אוהבת מאוד את השאלה הזאת. קודם כל, הוא קיים כבר חודשיים, אז, וכבר אני מכרתי אותו כשהוא לא היה קיים בכלל. אני מכרתי את המועדון כשהוא לא היה קיים בכלל. אני מרגישה ביטחון בגלל העברתי מספיק קורסים קטנים. וקיבלתי מספיק פידבקים על התכנים שלי ועל הכלים שאני מביאה, כדי להבין שאני יכולה פשוט לתת את זה עכשיו כל יום. קיבלתי מספיק פידבקים על זה שהתוכן שלי עובד, שהנוכחות שלי עובדת, שהדפי העבודה שלי עובדים, שהסרטונים שלי עובדים, שאני פשוט יכולה עכשיו, it's the same, אני פשוט נותנת את מה שנתתי קודם, פשוט הרבה יותר אינטנסיבי, זה הכל. אוקיי? ואני פשוט ראיתי שיש נשים שקונות ממני עוד קורס, ואז אמרתי, רגע, סטופ, עצרו. במקום לשלם לי כל חודש 500 שקל, תשלמו לי כל חודש 390 שקלים, ותקבלו את כל הקורסים. את כל הקורסים העסקיים, כן? מה המועדון כולל? איזשהו אקט יומי, סרטון, דף עבודה, משהו יומי ממני שיאפשר לכם לשבת לפחות שעה לעשות עבודה תודעתית על העסק באותו היום. ימים שלא עולה בהם סרטון או דף עבודה במועדון, הם ימים שבעצם מתקיים קורס שאליו אתן נכנסות. המועדון כולל גם קורסים שהם ייחודיים למועדון. אגב, דיברתי בהתחלה על מרחב חדש וזהות חדשה. זה הדבר שאנחנו עובדות עליו באוגוסט במועדון. זה קורס שלא יימכר בחוץ, הוא רק למי שנמצאת במועדון אקספוננציאל. שאנחנו עומדות כבר יותר מ100 אנשים לדעתי במועדון, שזה הזיה. מעניין אותי כמה אנשים יש במועדון עכשיו. בואו נראה כמה נשים יש לנו במועדון עכשיו. כי אני לא יודעת אם גלה איתי. אם לא ניסיתי ליצור בזום קודם, מעולה, אז תתחילי. תעשי הצעה. את לא צריכה למכור מועדון שנתי. את יכולה להתחיל בקורס קצר, ולראות איך זה הולך לך. אהובות, אין שום דרך, אני מעניין אותי פשוט כמה אנשים יש כבר במועדון. אין שום דרך לבדוק אם משהו עובד לנו, אם עובד לקהל שלנו, אם עובד לנו עם הקהל שלנו, בלי אשכרה לעשות אותו. אין דרך לבדוק אם משהו עובד לפני שעשינו אותו. ואחד הדברים שאנחנו יכולים לדבר עליהם כבר מחר ב5 בבוקר, זה בדיוק על זה. אוקיי? מילה מחברת מועדון, זה קרמל עברית וזה מדהים.
זה נכון, ורלי, את יודעת, זה בדיוק מה זה בדיוק what I went for. אני ראיתי שכל כך הרבה נשים פשוט רוצות את התכנים שלי לווריד, ואמרתי, אוקיי, אז במקום שאני כל פעם במקור מחדש, ואני כל פעם אשבור את הראש מחדש מה אני מביאה הפעם, אנחנו נייצר מועדון שיאפשר גם לי את הלקוחות שלי לווריד, גם אני זקוקה לזה. יש לי כל כך הרבה מה לתת, ואני לא יודעת לאן. אז יצרתי מועדון שאני אוכל לשפוך עליו את כל התכנים, את כל הכלים, את כל התובנות, את כל מה שעובד לי. אוקיי? טוב. למה הסמוב לא עובד לי? ג'יזוס. וואו, אוקיי, עברנו את 100 אנשים במועדון, פאק. זו התמיכה שהכי רציתי ולא ידעתי את זה לפני שהצטרפתי. יואו, זה כל כך משמח. אני מדהימה גם בתוכן החינמי. ענבר, לא סתם. אז קודם כל תודה ענבר על זה, אבל אני אגיד לך שזה לא סתם. א', כי אני לא מאמינה בלהתקמצן בתוכן חינמי. אני לא מאמינה בלהתקמצן בתוכן חינמי. אני באתי לעשות משהו בעולם. תשלמי לי, לא תשלמי לי, את הולכת לקבל את זה. אני באתי לעשות משהו בעולם, ואני רוצה לעשות אותו גם אם לא ישלמו לי. אני רוצה שגם מי שלא יכולה, או בוחרת שלא לשלם לי, תקבל את מה שאני באתי לעשות בעולם. אני לא מתקמצנת על תוכן חינמי, אני לא עושה מניפולציות עם תוכן חינמי, אני לא עושה רוצות לדעת, רק תשאירו ורק תירשמו, ואז אני אספר לכם. לא, הנה, אני מספרת לכם. וגם כן, זה אקט שיווקי לגמרי, ככל שאנשים יבינו את הערך, יחוו על בשרם את הערך, יהיה להם יותר קל. גם יקנו ממני יותר, ברור, אני מרוויחה מזה יותר כסף, אבל זה לא רק זה. אני אוהבת שאנשים מרגישים טוב לקנות ממני. שאנשים קונים ממני בתחושה טובה, לא בתחושה של לא יודעת, טוב, נו בסדר, לחץ, לא. מי שקונה ממני יודעת בדיוק מה אני קונה. וזה גם חלק מהעניין, אוקיי? אז, רגע. המועדון עולה, המועדון עולה 4,600 לשנה. זה יוצא 390 שקלים לחודש. לחודש, כרגע, המנוי החודשי עולה 444. אני אגיד רגע משהו על המנוי החודשי, אוקיי? פתחנו את האופציה למנוי חודשי אחרי המון התלבטויות. כן, ואז לא, ואז לא, ואז כן, ואז כן, ואז לא, המון התלבטויות. אני עדיין מתלבטת לגבי העניין הזה, אני לא יודעת אם אפשר יהיה בהמשך. כמובן שמי שמצטרפת במנוי חודשי, אנחנו לא נפסיק אותו, כנראה. לא יודעת האמת, לא זה. מי שמצטרפת למנוי שנתי, פשוט מצטרפת למנוי שנתי. אני לא יודעת מה יהיה המחיר בהמשך. המועדון הזה עדיין מתעצב. הוא עדיין מקבל צורה. אני לומדת מהתלמידות שלי. אני מעצבת אותו שוב ושוב. אני לא יודעת אם אני אוכל להשאיר את המחיר הזה גם בפעמים הבאות. יכול להיות שכן, אגב, יכול להיות שזה יישאר המחיר הכי גבוה לנצח, אבל רק קחו בחשבון שאני כזאת שמעלה מחירים כל כמה זמן. אני לא סתם מעלה מחירים, זה לא איזה עניין שרירותי. אני מעלה מחירים כשאני מבינה שאני רוצה לתת תוכן ששווה הרבה יותר. אוקיי? תמיד המחיר שתשלמו אצלי יהיה נמוך משמעותית מערך התוכן שתקבלו. אבל אני לא יודעת מה הולך לקרות במועדון הזה, ואני לא יודעת אם המחיר הזה יהיה גם בפעם הבאה. למה אני אומרת את זה? לא כדי לעשות מניפולציה שתצטרפו עכשיו, פשוט כי אני רוצה להיות שקופה. אוקיי? אני לא רוצה לפתוח בספטמבר או באוקטובר את המועדון שוב, ושזה פתאום יעלה 5,000 ומשהו או 6,000 לשנה, ותגידו מה, אבל רגע, לא אמרת? אז הנה, אני אומרת, אני אשים את זה גם כתוב איפשהו כדי שיהיה הוכחה שאמרתי, כי אני אוהבת שהדברים הם שקופים ושאין הפתעות. אוקיי? לגבי המנוי החודשי, גם פה, אני משתפת אתכם בשקיפות במה שקורה מאחורי הקלעים של העסק שלי. אני עוד לא יודעת כמה זה עובד לנו המנוי החודשי, כי זה חדש, התחלנו עם זה רק החודש. אני לא יודעת כמה אני אוהב את זה. אני עוד לא יודעת מה ההבדל מבחינת המחויבות של המשתתפות בין מי שרכשה מנוי חודשי למי שרכשה מנוי שנתי. אני חושבת שגם גם המשתתפות לא יודעות, כי עוד לא ניסינו את זה, עוד לא נכנסנו לזה, עוד לא התנסינו בזה. זה ניסוי,
שאנחנו מסתכלות עליו בסקרנות, אני והצוות שלי יחד, ועוד כמה חברות שנמצאות איתי מאחורי הקלעים, ואני בודקת אותו. יכול להיות שאנחנו לא נמשיך את המנוי החודשי בפעמים הבאות, אז אם אתן רוצות להתנסות במנוי החודשי, זה הזמן. דבר נוסף שחשוב לי לומר, ואז שוב תוכלו לשאול מה שאתן רוצות. מה שאתן רוצות, whatsoever. באמת, על הכל, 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 הכל כולל הכל, ואם יש משהו שבא לכן לשאול ולא נעים לכן, זו כנראה השאלה הנכונה. אוקיי? ב-25 בספטמבר אני מקיימת ריטריט יום. זה מ-9 או 10 עד 4 אחר הצהריים, אולי אפילו קצת יותר, שמיועד רק למי שבתוכנית השנתית במועדון. אוקיי? זה ריטריט של תכנון השנה הקוונטית בעסק. זה הצורת תכנון הפסיכית שגרמה לעסק שלי להיראות כמו שהוא נראה היום. אוקיי? זו שיטת הסתכלות על תכנון, זה תכנון מתוך חשיבה קוונטית, זה תכנון מתוך עבודה פנימית מאוד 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 עמוקה, וזה הולך לקרות בלייב, לא בזום, אלא ממש במקום שאנחנו נפגשות בו, עם אוכל ופינוקים וקוקטיילים, ויהיה מדהים. הריטריט כרגע הוא רק למי שבתוכנית השנתית, במועדון, אוקיי? אנחנו צריכות בקרוב לסגור מקום, כי יש לנו רוב אנשים במועדון בתוכנית השנתית, אנחנו צריכות לסגור מקום וזה הרבה נשים. ואנחנו נסגור אותו בימים הקרובים, ככה שגם אם יש פה מישהי שהצטרפה למועדון במנוי החודשי, ויודעת כבר שהיא רוצה בשנתי, זה הזמן לשדרג ולדבר איתנו. מה שאנחנו עושות, אנחנו מחייבות אתכם על השנתי ומזכות על המנוי החודשי, אם לא עברו עדיין שבועיים. מי שמצטרפת במנוי השנתי, יש לכם שבועיים לנסות, לטעום, לצפות, לראות. עברו, כמעט הסתיימו השבועיים ולא התחברתן, אתן אומרות ואנחנו מחזירות לכם את הכסף, no questions asked, אנחנו לא מחזיקות אף אחת בכוח. אבל אחרי שבועיים דעו לכם שכבר בשנייה שאתן נכנסות כבר פתוח לכם תוכן שהוא לגמרי יכול למלא לכם שנה של עבודה תודעתית, ולכן יש לכם 14 יום לבקש את הכסף חזרה, אחר כך אנחנו לא עושות החזרים, פשוט כי כל החומר פתוח לכם כבר עכשיו. מה עוד כולל המועדון? אז אמרנו, מי שבתוכנית השנתית מקבלת גם כרטיס לריטריט בספטמבר. המועדון כולל את קורס דווקא עכשיו כסף, את הקוד הקוונטי כסף, את קוד המיליון, את Inspire on Fire, את Magic Money, את אתגר הזימונים, גם אתגר הזימונים בלייב שקורה החודש, ואת ימי ההכנה שהם קורס בפני עצמו. אלה הדברים שעכשיו נמצאים במועדון. מעבר לזה, יש לנו דברים שהצטרפו בהמשך, כמו Becoming, שזה הקורס שהולך לעבור במועדון באוגוסט, פאשניסטה, שזה איך לחולל את התשוקה ולזהות ולחולל בתוכנו את התשוקה הנדרשת כדי לעשות קפיצות קוונטיות, Inspired Business, שזה כל מה שקשור לאינטואיציה העסקית שלנו. מה עוד יש לנו שם? וואו, אני כבר לא זוכרת. עוד מלא קורסים, Miracle Business, שזה קורס שאני הולכת להעלות אותו גם למועדון, ועוד מלא קורסים שאני הולכת להעביר, בעצם הם עוד לא נמצאים במועדון, אני הולכת להעביר אותם בלייב במהלך השנה, ואלה קורסים שכל מי שנמצאת במועדון מקבלת אליהם כרטיס. מי שנמצאת במועדון כמובן באותו החודש שבו הקורס מתקיים, כן? אז מי שבחודשי, אם נרשמתם לך עכשיו לחודשי וביטלתם אחרי חודשיים ועוד 4 חודשים יש קורס, אתן לא תוכלו לקבל אותו מן הסתם. הקורס שמתקיים באותו החודש שבו אתן מנויות, זה הקורס שאתן מקבלות אליו כרטיס. החומרים ממש מעולים, התחלתי, איזה כיף, איזה כיף, איזה כיף. אהובות. אני רק אגיד משהו שהוא עוד לא רשמי. אז קודם כל אמרתי קודם שיש לי איזו הכרזה של הצוות שלי, לא יודעת שזה זה שאני לא יודעת כמה זמן המחיר של המועדון יישאר כמו שהוא, וחשוב לי לשים את זה פה בכנות, זה דבר ראשון. ודבר שני שרציתי לומר, זה שהצוות שלי ואני מתחילות לבנות עכשיו תוכנית לא תוכנית נוספת, אבל עוד דברים ובונוסים שבעצם יקבלו הנשים במועדון, חלק יהיה לכולן וחלק יהיה רק למי שבמנוי השנתי, שקשורים יותר לבמה אצלי, מול הקהל שלי ולחשיפה לחברות מועדון. בין אם זה ראיונות איתי בפודקאסט שאני פותחת, בין אם זה פינות פה בקבוצה הזו שאסור בפרסום, אלא אם כן אני מאשרת, ודברים מהסגנון הזה, וכל מיני גם התארגנויות חברתיות,
של תרומה לחברה של נשות המועדון, שגם יאפשרו לנו פשוט לתרום לחברה באופן מרוכז ומאורגן שלנו, וגם יאפשרו לנו עוד חשיפה לקהל חדש, ואלה דברים שאנחנו עובדות עליהם כבר, ואתם תשמעו עליהם בהמשך. שוב, חלקם יהיו פתוחים לכל מי שבמועדון, חלקם יהיו פתוחים רק למי שבתוכנית השנתית. אם יש למישהי שאלות, התלבטויות, היא לא בטוחה, מה נכון לה, מה כדאי לה, מה זה, ורוצה להתייעץ איתי או עם הצוות, אנחנו פה היום עד 12 בלילה. אני כן אגיד דבר כזה. אנחנו בעיקרון תכננו את ההרשמה עד היום ב-12 בלילה. אני רוצה לעמוד בתוכנית הזאת. אני כן אגיד שהיו כמה אנשים שרצו לדבר איתי, ובגלל כל העניין של ההלוויה ולאצי שדיברנו עליו בתחילת השידור, אני לא הייתי מאוד זמינה היום. אז אם אני אראה שאני לא מספיקה לחזור לכולם, יכול להיות שאנחנו נאריך את זה לכמה שעות, אל תבנו על זה. מי שרוצה להירשם עד 12 בלילה, ב-12 בלילה אנחנו סוגרות את דף ההרשמה. מי שלא תספיק תוכל להירשם רק דרכי, ורק במידה והיא ניסתה לתפוס אותי היום ולא הצליחה, אוקיי? אל תגידו לי מחר ב-8 בבוקר, יואו, רציתי להירשם למועדון, לא יקרה. בסדר? אני מאוד גרמניה בשמירה על הגבולות שלי, אז תדעו גם את זה. כל שאלה, התלבטות, תכתבו לי בפרטי, תכתבו לצוות שלי, אנחנו פה עד 12 בלילה, ערות יחד איתכן, והחל ממחר ב-5 בבוקר, אתן הולכות לעשות קפיצה קוונטית בעסק שלכן, כל יום, כל יום, כל יום, כל יום, כל עוד זה תלוי בי. אהובות, שיהיה לכן לילה מהמם, ושנה מדהימה, ושיהיה לנו קיץ שקט, ושלא נשתמש בממ"ד יותר אף פעם, ואמן, אמן, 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 שכולם יחזרו בקרוב. לילה טוב.